מן המיצר, מגילות חתוכות, סיפור מאת יוסף חיים ברנר, מגילות כף דלת עד כף וב. הקלטה זו של ליבריבוקס נמצאת במרחב הציבורי. הוקלט על ידי עומרי לרנאו, מבשרת ציון. מגילה כף דלת. מיאסה מכניס אורחים, הוא בוחן לבבות גדול. הוא אומר, ליברמן, הנה הוא על הספסל. בעל הספסל מגדיר מיאסה את הרווק שהחליט בתוכו לישא אישה ויהימה. מיאסה כבר מכירו, מבלי אשר יאמרו לו, מי הוא על הספסל ומי לא. אין מנוס, אומר מיאסה, מפני הספסל. היום אתה, מחר הוא. מקודם, לאחר זמן, ומן הספסל אין מנוס. היום הרי אני שומע מפי איזה בחור, מי? אני? אני אשים צווארי בעול? חס ושלום. וכי איני רואה את ההצלחה של מכריי שהקדימו נעשה לנשמע? לכאורה, דברים הראויים להישמע. וממחרת, ראה הוא בעצמו על הספסל. גם את זאת ראיתי, כלומר, ראהו מיאסה. כשבחור יושב על הספסל באמת, אין הוא מדקדק אז אם ראשון הוא לבחירתו ואם לא. בקיצור, רבותיי, ליברמן הוא על הספסל. וליברמן הוא אמנם נתון עתה בין שני מגנטים. מגנט אחד, לצרור את כספו המעט אשר נשאר לו, ולנסוע לארץ ישראל, למרות מה שהוא טריטוריאלי בפרינציפ. מגנט שני, לקבל את המשרה בבית הדפוס של אמרסון, אשר הציעו לפניו, ולהישאר לגור דווקא במעון זה שמנוחין גר בו, ושאותה הבתולה שדוד לבבה נסע לאוקספורד, מציעה שם את המיטות. דבר נפלא, יש שהוא מדבר למנוחין, לך, אברהם, אני מגלה הכל, כל הספון ותמון בקרבי. איתך אני מדבר בהתגלות לב גמורה. ממך, אברהם, איני מכסה דבר. אגיד לך את האמת, אינני רווק זקן, אבל שעתי הגיע. איני מכוער כמדומה, אבל חן מיותר אין לי בעיני העלמות אשר אני נפגש איתן. שמה יודע אתה משום מה? לך דרוש למצוא אם, לך דרוש ילד אשר תחבק את גיבו, אשר ימשוך בשפמך, אשר יחממך, אשר ידיע חמרה השחורה שלך. נו, רגל קטנה טהורה. נו, פשוט, שומע אתה? אגיד לך את האמת, הוסיף שלום ליברמן להתוודות לפני אברהם. הנטייה הטבעית שלי התפתחה בזמן קדום מאוד. וזה שנים אחדות, מאז נהייתי לבן 17. הנני נושא בחובי פנטזיה, לפגוש באיזו חיגרת אומללה. בגיבנת איני רוצה, גיבנת איני אוהב, אבל להיפגש בחיגרת אומללה ולהידבק בה. בשעה של דכדוך, אני משווה בנפשי איך שגם היא דוחה אותי מעל פניה. מכאוב צער מרובה. או יש אשר אני חולם להוציא איזו אישה מבית הפקר ולסייטה לאשתי. מה הדבר בעיניך, אברהם אבינו? אתה אינך בטוח בעצמך, ילדי, ענם מנוחין בראשו, וזה רע. רע, אתה אומר, נבהל ליברמן. הוא הדבר, הוא הדבר, גם אני חשבתי כזאת, ולפיכך נשארה לי אתה רק הדרך השנייה. לנסוע מכאן, לנסוע, לברוח, לפלסטינה, לאמריקה, לפלסטינה, לכל אשר יישאוני עיניי. לא צריך. איני בעל עצות ואיני מורה דרך, אבל, שלום, כך נדמה לי, לא צריך. לא צריך להיטלטל ממקום למקום באלמה. מה תעשה שם, פלסטינה? עבודת אדמה, דבר טוב. כשאדם עובד אדמה, אינו קריקטורה. כל המלאכות האחרות, נו, איך שיהיה. אתה, שלום, אינך עובד אדמה.
ובבית דפוס מוטב לך לעבוד פה. תישאר, קצת כסף יש לך. דבר אחד אני שומר בליבי. מגילה כ"ה. עשרת ימי תשובה. ברחוב היהודים רב הקשקוש הנמשך מימים קדמונים. אין נשמה בכל אלה, אין כבר. אברהם מחפש אחרי עבודה, ואין. הוא אינו שומע אנגלית, ובבתי הדפוס האנגלים אין מקבלים אפילו יהודים השומעים את השפה. מה שנוגע לבתי הדפוס היהודים, שם כבר שמעו על אודותיו ולא לשבח. בינו לבינו נהיה לנושא סבל. כוחו איתו. עם עזיבתו את מלאכתו אצל סרטן, נגמרה תעודתו הסוציאלית, קורבנו בעד האמת. עתה הוא מתכנן לתקן תיקונים אחרים. לבה לביתנו נהיה משום מה גם יעקובזון. הוא קרוב ל-40 ונשוי, אב לילדים, ובכל זאת חוש ריחו חזק עוד למדי להריח על מה פגומה. אתמול צום גדליהו, בבוא אברהם מעבודת יומו בשעה תשיעית בערב, מצא את הבתולה של מעוננו, מוציאה את המנטיליה שלה מן הארון השבור. מנוחי נתן בעיניו העייפות ונכנס עמה בדברים במתכוון. סתיו בחוץ, לא טוב ללכת. מר יעקובסון אומר, יעקובסון ישקר. קרא מנוחים ישר ובגסות לא מצויה אצלו. בבית הדפוס יש כבר מקפלת עיתונים אחרת. זה כבר. לחינם איפה נקראת ידידתי. בטי, ראש בריא, בטי, לא צריך לשים בארס דווי. בטי הבתולה אינה אוהבת את הדוב הזועף. בעיקר הדבר דומה אברהם יותר לאריה מאשר לדוב, וגם זעף אין איתו. אבל יראה היא מפניו, ויראה היא בייחוד את השפעתו העצומה על ליברמן. אם בטי הכבודה רוצה באמת לעבוד, הוסיף אברהם, אזי יכול הוא להיות לה לעזר בדבר מה. בבית המזון שאנו אוכלים בו דרושה משרתת. אשת מיאסי קרבו ימיה ללדת. על פחד, בבית המזון הזה האנשים המבקרים בו משלנו הם. לא יעונה לאיש כל אבון. בית מזון זה אינו דומה בשום דבר לשאר בתי המזון. אפילו לשחק בקרטים אסור בו. כאן נכנסה האם בתרעומות. במחילה, במחילה, אמר מנוחין, ועוד אברהם אבינו, ממנו לא פיללה שייעץ לביתה כי תהיה למשרתת. ככה עוד לא נפלו. ומר ליברמן שומע, יושב ושותק. מר ליברמן? מגילה כ"ו. אין חקר לרוח האישה המעוברת. נלוזים דרכיה ומשונים. שבוע שלם נאבדה חווה מעין, ואיש לא ידע מקומה היכן. נבלעה בקרח הגדול בין ששת המיליונים ואינה. אצל ראותה אשר שם גרה עד אשר נודע הדבר, לא הייתה. אצל אחיה היה אברהם לדרוש לה, ושם נודע לו, אם לא מפורש מפי חיה רחל, כי חפוץ חפצו לקבלה, אך בתנאי שלא תתעקש ותסכים לעצת אנשים מנוסים, לעצת דורשי טובתה. במפח נפש הלכה משם, לשתקטורוב הלכה, לספר לו כי אחיה יתבעו לדין. אבל שתקטורוב לא היה ביכולתו להאזין לה. הרוסיות הנאמנה נתעוררה בו בכל תוקף, והוא מתגולל שיקור במעונו כל הימים. משווה אני בנפשי, מתלהב ליברמן, משווה אני בנפשי בכמה תלאה עלה לשבוע הזה. ומשווה אני בנפשי גם בכמה עלה לו לאברהם שלנו ללכת למעונו של טלר. חצי שנה לא הלך. לא רצה להיפגש. אתה אינך יודע דבר, והי מעשייה שלמה. אשתו של טלר, כך נודע לי, אהבה אותו בימי אלומיה עד לשיגאון. אברהם שווה כי יאהבו או ככה.
גם חווה, כמו שנודע לי, ברחה מחברתנו רק בגללו. היא אינה יכולה לשאת לפעמים את מבט עיניו. לפעמים, בפניו, היא חשה את עצמה לחוטט. אף כי הוא התנהג איתה רק כמו שהוא יכול להתנהג. ותמיד בפיו, אין דבר חווה, אין דבר, הכל יהיה לטובה, הכל. אבל היא פתיה, אוי, פתיה, פתיה. הפתיה, עכשיו היא מתגוררת במעוננו. אברהם מצא את עקבותיה בבית אישה טובה, ואת דרכו אליה על ידי בתי ואימא. הוא סיפר להאם ולהבת את כל הדבר. הוא הוסיף עד כמה הנשים עובדות על ידי חרפתן המדומה, על ידי חרדתן הפותה. הוא ביאר עד כמה הוא ירא שלא תעשה בייאושה מה שמייעצים לה. זה הדבר הרע באמת, המתואב, הבלתי טבעי. רמז כי עוד הכל יכול להפך לטוב, כי אותה העלמה תוכל למצוא את האיש אשר יאהבה, ותתלונן בצל העושר. האם והבת האזינו ברטט. הן חשבו כי על עניינן הן תסוב כל השיחה והתעניינו. מהתעניינות רבה ביותר הסכימו, גם לאחר שנודע להן כי לא בדותה היא, וכי אברהם עוסק עמהן בעלמה ממשית, ולא במשל כלפיהן, להיות לעזר בדבר. אברהם נטל מליברמן כל מה שהיה לו בצלחתו. מזה נתן איזה סכום להאישה הטובה, בעד הכנסת האורחים שלה, בעד כוונותיה הטובות, ובעד זה שלא יהיה לה כל תביעות. היא כבר טרחה והובילה את חווה למומחה בדבר, אלא שפלוני אמר כי כבר מאוחר המועד. לקחו שכר טרחה גם האם והבת. עתה ישנים אנו, ארבעתנו, בחדר אחד. ססון וחום. הריונה של חווה מתחיל מתבלט מיום ליום. רוגז עצביה להתגבר. לכדי לעשות איזה רווח בחדר, החליטו להוציא את הארון השבור מכאן אל חדרם הם, חדר האם והבת. נטל אברהם והעתיקו ממקומו ביד אחת. אחזה בו בארון גם בתי, שמצאה מקום להראות את עצמה קצת לגברים, וצעקה, הוי, כמה אני פוחדת, אמא. אולם חווה פחדה באמת משום מה מפני הארון, חברה כסיד ונשמחה על כתפו של ליברמן. עד איכן פחדה של אישה הרה מגיע לפעמים, פחד ואי נעימות. האם והבת אינן עוברות על שכנתן אף פעם אחת מבלי הבעת בוז גלויה. צרתן לגבי דידה הלא אינה כמעט כלום. בתי לא נתעברה, וזו נתעברה מגוי, והילד במאיה ובועות בפניה. אין דבר חווה, מדבר אליה אברהם בלכתו לעבודתו, שבי בבית. הידעת מה חלמתי הלילה? את אחיך הבכור ראיתי בחלומי. ראת אינך זוכרת אותו. מותר לך להתגאות בו, ביתי. הוא מת על ידי ביורטה, בסיביריה. לפני מותו, הזכיר לי את שמך. הוא אהב אותך. את אחיך לא, ואותך אהב. סוף מגילה כ"ו בסיפור מגילות החתוכות מאת יוסף חיים ברנר. מן המיצר, מגילות חתוכות, סיפור מאת יוסף חיים ברנר, מגילות כ"ז וכ"ח. הקלטה זו של ליברבוקס נמצאת במרחב הציבורי. הוקלט על ידי עומרי לרנאו, מבשרת ציון. מגילה כ"ז. שוב חורף. שיעורי הערב ונאומי הציבור מתחילים. אפילו מרת טלר קצה כבר נפשה כנראה לשבת בית, ומחר תראה בפני הבריות בטוינבי הול,
ותדרוש על תנועת שחרור הנשים באנגליה. ליברמן עובד אצל אמרסון. מסתכר לא רע. נפשו מתחילה שווה למנוחה תחת יד האם הרחמניה של אברהם. אברהם וחווה מבקרים אותו בנשפים במעונו החדש. יתר הקולוניה שלנו, אברהם, חווה ואני, נדדה למייסה, לחדר העליון אשר בבית מזונו. מאותה דירה נפטרנו בויזיונות. בכל החצר ידעו כי אישה הרה מתגוררת אצל הרוסים, כי העלמה הרה מגוי, וכי אחד היותר עשיר שבכולם יישאנה לאישה. ואני איני יכולה לסבול דברים כאלה, דיברה האם הזקנה באוזני השכנות. הנשמע כדבר הזה, חרפה וכלימה, לא כך? הן גם לי בת. ביתי אומרת, אמי, זה לא לפי כוחי לסבול. הראי להם את הדלת. אינם אלה אנשים כלל. אחת השכנות העירה, את האחד מהם ראיתי יוצא מבית המקרא של המיסיונרים. הויה לי, גנחה בעלת ביתנו. ביתי שומעת את? אתה מובן הכל, אתה ברור הכל. אולם הכל באמת עדיין לא ברור. ליברמן תוהה ומהסס. לרגעים הוא מתעונן, היא מאוסה עליו כל כך. אבל הוא אוהבה, הוא אוהבה, הוא לא חדל לאהבה. אבל כשהוא נזכר, אני יודע שלום, אני יודע, מדבר מנוחין לליבו. קשה לך, כאין קטם עליה בעיניך. אבל העיקר, אל תונה את עצמך שלום, אל תונה. צריך אתה לה, והיא צריכה לך. ועיקר הקושי הוא בזה שיאמרו הבריות, סלח לי, הבריות יאמרו, נו. אתה משווה בנפשך מה יאמרו הזוחלים הללו? פלוני לקח את הבכורה והשאיר את הפסולת לליברמן. נו, העל זה שהבריות הזוחלים הם תשבר חייך וחייה? אותו אי אפשר לשכוח, אי אפשר, אותו הערל יש שליברמן גונח מעוצמת מחוביו. מי? אתה? מה לעשות? גם אתה תשכחנו, בזכות ילדו תשכחנו. ילד נעים יהיה, בריא, חזק, נחמד. הן רואה את השלום, לך בעצמך נראה לפעמים הדבר פשוט כל כך. רק כשאתה רואה אותה, מתעוררים בך הרעיונות המרים. אבל זכור, כשאתה חושב לבדד איתך, הדבר הלא מובן לך אז כל כך, פשוט כל כך. אוי, מתפעל ליברמן, אמת, אמת, כל זמן שאני רחוק ממנה אני תמה על עצמי, אני תמה על מה יקשה לי הדבר. אוי, אברהם, איכן אתה יודע כל זאת? ואברהם ממשיך. קצת התגברות עצמית נחוצה, קצת התגברות עצמית, קצת נשמה יתרה, קצת נשמה יתרה. מן הטבעיות התחתונה אל הטבעיות העליונה. מן הדרגה הפחותה אל המדרגה שלמעלה. אני מגמגם ליברמן, אבל היא. היא כבר שכחה אותו שלום, כבר שכחה אותו, אני אומר לך. נמחה זיכרונו מליבה, נמחה. היא אינה דומה לאותה נערה אשר אמרת ללכת אחריה. זוהי אם, רק אם. כל מה שעשתה לא עשתה בכוונה תחילה. האם שבה דחפת על הזה. והוא, בידי הטבע העיוור, היה הוא לכלי שרת. רק לכלי שרת, לכלי שימוש. לפיכך שלום, בן אדם, היה אדם. ילך הכו על פי דרכו. תגור היא לעת עתה איתי, וכשיבוא יומה, תובה לבית חולים, תלד, תבריא, ותבוא אליך. היא והילד. מהו אותו פר כי לא תשכחנו? זכר לא יהיה לו. היא אינה מזכירתו, זה כבר. וחווה אמנם אינה מזכירה את שתקתו רוב כל עיקר, לא לשבת
ולא לחסד. השכחה אותו באמת, מי יודע לבבה. אבל היא אינה מזכירה אותו, כאילו לא היה כלל בעולמה. יוכל להיות כי כסילותה, הבאה לה עכשיו מרפיון גופה וחובד גופה, גורמת לזה. אפתיה. בכלל, פניה נעשו כסיליים כל כך, ואיבדו חיוניותם וחינם. ליבי לליברמן, ליבי למנוחין, מה כבד הדבר גם לשניהם. היזכור ליברמן איך שנתן לי את הסונטה הקרויצרית, היזכור, חוזרת חווה בכל פעם ופעם, אחר אמרה בודדת זו, כאילו כל אמרה אחרת לא יוליד ליבה הרק, וכאילו באמרה זו כל תשועתה. בסתר ליבה היא מחכה לאושר, בסתר הלב הכל מחכים לאושר, אבל בגלוי היא מודיעה שאינה מאמינה, כי ליברמן ישוחח עליה בכנפו באמת. בתום לבבה היא מספרת, יעקובזון פגש אותה והציע לפניה לדאוג לה. הבריות מדמים, מכיוון שנפל אדם, הכל רשאים כבר לנגב בו את הידיים. לולא אברהם אבינו היה משוחח עליה, מפניו יראים. ומה תעשי את הילד חווה? את הילד? הודיע בעיתונים, אפשר שיקבלוהו אנשים טובים. לאל ידי אין לפרנסו, די אם אפרנס את עצמי. קריסה בין שיניה ולקבל עליה מיד איזו משרה, להסתכר בה את לחמה, אין היא מוכשרה. קריסה בין שיניה והיא אינה נושאת אותה בגאון אשת איש מעוברת. אבל גם אינה עושה תנועות הסתר יתרות. חברתנו החופשייה משפיעה גם עליה, הפשוטה, הבלתי מפותחת. לבלי להתבייש בהריונה יותר מדי. ההיפנוז של אברהם, כי העובר שבמאיה היא עובדה חשובה, רבת אחריות, עובדה נאמנה, גדול מדעת הקהל אשר בבית המזון, ומעבר לבית המזון של מייסה. ואברהם עוד יתרה יעשה. הוא אינו אוחז באמצעי שתיקה, כלומר, לעבור בשתיקה מכוונת על הדבר שצריך כביכול לשחוק עליו, כי חרפה מדומה בו. לא, אפילו לא חרפה מדומה, כי עם כבוד, כבוד ואושר אין קץ. בכל שעת כושר הוא מחליק את שערותיה ואומר, נו חווה שלי, כמה נשאר עוד? מתי תאשרינו בפרי בטנך המבורך? ראית את הקטן של מייסה, ראית? קטן כזה יהיה גם לך. תניקיהו, תתליהו על כפיים, תלמדיהו, תגדליהו למעשים טובים. בעיני שלום שלך רואות, מתי חווה, מתי יהיה האות הזה? מגילה כ"ח. כתוב בספר בראשית, ויקרא האדם שמות לבהמה ולחיה. מלמד שדרכו של האדם לקרוא לכל דבר בשמו הנכון. ואברהם מנוחין אדם הוא. שיעורה של מר טלר בטוינביהול שלא נקרא, למרות ההמון הרב שבא לשמוע והופעת הקוראת במועדה, בסיבתו של מנוחין לא נקרא. מצד זה לא ידעתיו עד היום. הוא בתור מחולל שעוריות. חיה רחל הייתה עטופה במקבעת קטנה בעלת שוליים כפופים למטה, שדמצה קצת למקבעות שלובשות הנשים מחיל ההצלה, ומקושתה בפרחים ובנוצות. היא איחדה בתוכה באותה שעה אמנציפציה, השכל ודעת, עם שימת לב לתועלת וכן של אישה. לפנים חשבו, הגבל שומעה לפני לכתה אל הבמה, כי האישה המתקדמת צריכה להיות דווקא מכוערה, כבדה, פוזמה כחול. תודה לאלוה, אתה עברו הזמנים הללו. אולם, בלכת הנואמת אל הבמה, ומר טלר על ימינה בתור יושב בראש, ניגש הוא אליהם, ואמר בלט, וכי אין הדרשנים הנכבדים שמים לב כל עיקר לעשות דבר מה בשביל עצמם ובשרם,
שתהיה לאם בקרוב, ושעתה אין לה מקום להניח בו את ראשה. ערוותיו המנוחין. מנוחין היה כולו מכוסה קמח אשר נסע לפני שעה. האישה האדויה הסבה מעליו את תלבושתה לבל תתלכלך, ואמרה, נעים הוא מאוד מצד מר מנוחין לבוא ולשמוע את נאומה. ידידים ישנים לעולם ידידים הם. נאומה? לא בא לשמוע לנאומים. הלו, שמעו את אשר שאל. האם לא ייטיב מר מנוחין, השתמת הזוג בתנועת אי רצון, לבוא לביתנו, כאשר עשה פעם. אחתה לא הזמן, עיניו הרואות. ובכלל, מה אפשר לעשות? יעשה, למרות הכל. למרות איומיו וחברת מרעיו, שטקטורוב ייטבע לדין. סכנה היא לטובעו לדין, שטקטורוב יוכל לתקוע סכין בגוף אויבו, אבל הוא ייטבע. טוב, העיר מנוחין אגב, לדין, אבל מה עניין דין לכאן? מה יועיל הדין? נוצריות, לא התאפקה הנועמת, לבלי לטבוע בדיני אדם. אל תתנגד לרע, אל תשפטו ואל תשפטו. בשביל זה אינמר מנוחין רוצה גם לשמוע לנאומי. הנוצריים המודרניים מתנגדים כולם משום מה לשחרור הנשים. לא לשחרור הנשים, מרת טלר, אמר אברהם מנוחין. לא לשחרור הנשים. ההתנגדות היא לזנות ולזונות. כן, לזנות ולזונות, הרים אברהם את קולו. לא לחירות, לא לשחרור. שחרור, איזה שחרור? ממה שחרור ולמה שחרור לזונות זקנות? זקנות עם גם שנותן 30. זונות עם גם בעל טלר על ידיהן. סוף מגילה כ"ח בסיפור מגילות חתוכות מאת יוסף חיים ברנר. מן המיצר, מגילות חתוכות, סיפור מאת יוסף חיים ברנר. מגילות כ"ט עד למגילה האחרונה. הקלטה זו של ליברבוקס נמצאת במרחב הציבורי. הוקלט על ידי עמרי לרנאו, מבשרת ציון. מגילה כ"ט ריקה. מגילה למד. עוד שני חודשים עברו. הכל קלה הכל. ואחרי ככלות הכל, מיצר עולמים, מיצר עולמים. מגילה למד ב'. וכך הוא הדבר, כך, כמו שהיה הוא אומר, הוא. כשל כוח הסבל. כשל כוח הסבל. מבלי אשר ראו עיניי, בקרוב תמלנה שנתיים להיותי כאן. עולם ומלואו. כשל כוח הסבל. מחלתי מוצצת, מנצחת. תפסה את החזה, המקה את הריאה. זהו התוכן האמיתי. זוהי האמת היחידה. נהייתי מרוגז עוד יותר, ואי צודק ביחס לעצמי ולאחרים. צדק, צדק, לעזאזל. ודאי עכשיו רק דבר אחד. הווייתי הדלה תסוף במהרה, במהרה. ירה לי מרגע לרגע. ירה עד לבלי נסו. ונסו עשה. וחיי ייתמו. לא ביופי ולא ברוב ימים. יופי, מה זה יופי? לאומנות היופי, רוב ימים. רוב ימים. והוא, אברהם מנוחין, חיי אברהם מנוחין, לא ידע את כל החיים ההמה. אבל מה היו? הונאה, הונאה, קושי בלי הפסק, צער בלתי רצוי. ולו גם היו איזו ניצוצות, מה בסופם? מה היה יכול להיות בסופם? התנבנות ואפיסה, הרף עין וחשכת נצח. טוב האדם, רע האדם, שקר, שקר. אין טוב האדם ואין רע האדם. יש רק מצוקת האדם, אובדן האדם, מיצר האדם. אבל לקולנו אין שומע, אין שומע לקולנו.
וחזר הדין. מגילה למד ג' הוא שב שטקטורוב לארצו ולמולדתו מטעם בית המשפט, והשאיר כאן שלושה. חולה אחת מתהפכת בציריה, תינוק אחד בחיתוליו, ובריאה אחת כל עוד בא מתום. רגע היום היה אותו רגע בעת להב הסכין של בית המבשלות, נכנס חציו לראשו של המגן. רגע זוועה. חרד בית המזון של מייסה. אבל החיה השיקורה לא הסתפקה בזה. היא חפצה דווקא גם לפצוע את מנוחין בליבו. מוסרים אותי לדין, לעבודת פרח. למה גזלת איפה ממני את שלי? השב לי לשעה את שלי, את יהודתי תנה לי. דמי בראשי, את היהודיה אחזר לי. איני צריך לה, אבל את שלי אל תיקח, אירוג. צריכת חזיר מיער היה הכל. התפרצות להוות נסורת היו התנועות. לפני שלושה ירחים היה האסון. ליברמן המסכן. בינתו לא הסתתרה, בעוד שעיניו נפקחו פתאום בנהורה מעלי. כי בטעות קלקל את עצמו כל העת, בטעות, ובאשמת אדם זה, אדם זה. יחוסיה לשטקטורוב לא נפסקו אף ליום אחד, אף ליום אחד. אלמלא שכך, לא היה הערל מאז פנים כל כך. מאיכן שאב כוחות העזה כל כך הרבה להשמיד ולהרוג, אלמלא היה בטוח שהיא שלו, שהיא שלו, ושמנוחין גוזל אותה ממנו בהגנתו. מנוחין, מנוחין, הוא שיחט את חייו, את חיי ליברמן. לנסוע למחוז חפצו לא נתן לו, לעשות את הישר בעיניו לא נתן לו. במרמה השיא את נפשו, את הפרוטה האחרונה נטל ממנו, עד אשר גם במה לברוח מצרותיו, אין לו. אין לו במה לזוז ממקומו, במה לנסוע. אבל הוא נסע סוף סוף מזה. נסע ליברמן, הלך. גם אני הולך מזה. מגילה ל"ד. חווה בכתה, מובן, לא בפעם הראשונה. היא עובדת עיצות. הילד אינו בקו הבריאות. מבית החולים נסעתו למעונו של מייסה כמעט עירום ונתקרר. ובכלל, אינה יודעת מה לעשות עמו, אינה יודעת איך להתנהג עמו. מבקירה צריכה בעצמה לאם מפקחת. ימות הילד, ימות, אבל הילד אינו מת. חותם אבה, חותם של אביו לו, פנים רחבים, גסים. נמצא מקום בשבילה. דרושה מינקת באותו הבית ששטלר מתגורר בו בשביל בת הרב הנשואה. טלר ואשתו אמרו אמנם כי יעזבו את המעון אם רק תהין חווה לבוא לשם ולהשחיר את פניהם, אולם מי ישגיח בהם? ברם, מה לעשות את יונתן? את יונתן בן פיודור שטקטורוב. וחווה אינה יכולה להיפרד ממנו, על מי תעזבנו. מגילה למד ה' אברהם מנוחין עודנו חי. חולה יצא מבית החולים ומום בראשו, אבל חי הוא, משענת בידו. אבל יש תקווה כי בקרוב ישוב לאיתנו לגמרי ולא יצטרך לה. איתן האיש, אור פניו הושחר. הושחר צבע פניו. דומים הם פניו עתה לדמות דיוקנו של אותו האיש בתמונתו של מורילו. כשרעני אמר, היה מן המיצר. מגילה למדבב. אשת מייסה פרסה כפיה ואמרה בקול רצוץ. מה יכולה לעשות? מה יכולה? את כל העולם של ילדים עזובים אינה יכולה להכניס לתוך ביתה, להאכילם, להניקם ולטפל בהם. מה רוצים ממנה? אינה יכולה לדאוג לכל העולם. על זה התחנן אברהם ואמר,
שרה צודקת, צודקת, אבל אנו הלו אין אנו הולכים לחפש ילדים עזובים בעולם בשביל לאוספם אל ביתנו. הקטן עלה אז, הלו אינו סתם מן העולם, הוא שלנו, אין לו אב, של כולנו הוא. כל זמן שאנו פה צריך להיות פה בשביל הילד. שמע מיאסה את הדברים האלה ומצא בהם רמז, על פי דרכו, כי אם לא תסכים מרתו להשאיר אצלה את הממזר, נעזוב את בית מזונו. ויחרה פה, ויודיע כי הטובות שאנו עושים לו בכלל, ובזה שאנו גרים אצלו בפרט, יכולים אנו לשקול ולזרוק לפני ולא חילה. מגילה למד זין. נעלמה חווה שוב. גם זה אפשר היה לנבא מראש. מרוגזה וחולה הלכה להיות מינקת לילד זר. למרת מיאסה הבטיחה לאצול 3/4 ממשכורתה בעד קבלת יונתן, אם רק לא תיפסל שם ולא יפטרוה ממשמרתה. אבל היא ברחה משם בעצמה. היא סוף סוף כבת 18, ושם בבית הרברנד דרשו ממנה גם כי תבשל ותכבוס, והיא לבשל ולכבוס אינה יכולה, וגם לא התנו איתה מראש על זה. אין צדק במין האדם, היא לא יכולה להישאר שם עוד. נעלמה חווה האם, ועקבותיה לא נודעו. לאן יכלה ללכת? לאמא אשר ברוסיה? מיכן נטלה להוצאות הדרך? לא, יותר קרוב לשער שלבירת ארגנטינה הובלה על ידי אנשים טובים. הצורך בבשר אישה גדול שם. מגילה למד ח' עודני הכותב על מקומי. שב המקור לפקות את מימיו וחזר הדין. הסכום אינו עולה, החשבון מקולקל. אבל למה חשבונות? מי מאיתנו בעל חשבון? כל זמן שהנשמה בקרבנו, מודים אנו. הסך הכל של חיי אברהם מנוחין אינו כביר. כך התרעמתי. אבל המספרים הבודדים, ומספרים בודדים אחדים עוד יש. והם מספר אחד, אבל מה נשגב? עודנו חי, חולהו וחי, עודנו חי. מתפלל אני אתה, אמר לי האיש, רק לשני דברים. למען אברך את הווייתי. לשני ניסים אני צריך, אחד בשבילי ואחד בשביל יונתן, ושניהם בשלילה. לי קטונת אין לאורי, ואני ישן באדרתי בקיץ. אל תפרח בי הצרעת, ונגעים אל נא ייגעו בי לרעה. אבל לא, כל זמן שלא יחלה יונתן, איני ירא גם מפני זה, ובלבד שלא יחלה הילד, אל יחלה הילד. בטוח אני שכוחו של אביו ונשמת אחי אמו בו. אל נא יחלה, באדרת אחי אמו אני מחסהו. יעשה נס, יגדל, כל היום הילד על כפיו. תנועה אחת ילדותית שלו, אומר אביו המאושר, שקולה כנגד עולם כולו ותלאותיו. יונתן, הילד המלא עם עיניו החיות, צברו הרך, שערותיו הצומחות, מוחו הרופס. בגילוי אחר, שב אלינו הקיץ דאשתקד. נמוכים האילנות הרכים בספרינגפילדס, הגן הרחוק בצפון העיר, אבל יפה הכיכר. נסגרת היא ב8 בערב, ועל דה ודאי אנו מצטערים. מהליכה רבה עלו גבשושיות באצבעות רגלינו, וקשה לשוב. בלילות מקומותינו שבבית מיאסה סחורים לאחרים, למשלמים. אבל חמים הלילות, ואני ומנוחין מטיילים בקומרשל סטריט ורואים את כל בני גילינו שמה המתהלכים בלילות. רבים הם. מגילה אחרונה.
דבר אברהם אשר היה אליי בספרינגפילדס, בטרם אשר נסגר הגן מאחורינו למור. שואל אתה אותי, החושב אני על המוות, ומה אני חושב על המוות? לא רחוק אני מן המוות, וחושב אני עליו. אבל מה יכול אני לחשוב עליו, אשר הוא-הוא המוחה כל מחשבה עליו? מות עמות בתקופת טבת, בליל קרח. נסתר מעין שוטר, שכו ושכב סמוך לגדר, ונשמתי תצא בטהרה. בי יהיה הכאב האחרון, והשלג הדק וזיכרון ילדותי יישנוני עד אגבעה. זיכרונות קשי חיים לי מימי ילדותי, אבל באותה שעה של נצח נצחים, יצא הטוב שבהם ללוותיני. אבטח בו. מחוסרי לחם היו אבותיי, ואני למדתי בתלמוד תורה, אשר בעזרת נשים של בית הכנסת הקר. עניים מחזירים על הפתחים שכנו שם, באותה עזרת נשים, הם ונשיהם וילדיהם. יום השישי היה ערב שבת, לימוד תורה מעיק רק עד חצות היום, חי רוחי. אז ראיתי בפינה פנים מחורקמים, אישה בוכיה. אישה, אישה, אישה טובה, מה את בוכה? רעבת? לכי ונלכה עמדי. לארוחת הצהריים אני הולך, כישולים מבושלים היום בביתנו, אמי תיתן לך מחצית חלקי. ותלך האישה אמי. בן שש שנים הייתי אז. וכבן 40 היה האיש הנמצא, יכתוב שפינר, עושה החדשות בעיתוניו של סרטן, וימסור את החדשה לטלר, כי יקצר את הסגנון וימחק את המיותר. מלבד הילד אשר בחפיו, לא היה דבר איתו. אני ישון ישן אז באופל, ולא יהיה איש אשר יוסיף בהגהה. הילד היה מודבק אל המת הנמצא, וישן שנת ילדים מתוקה. והוספה זו נחוצה היא. הילד אשר יתום יישאר אחריי, הילד אשר לא יבוא תחת השבט של מורים ומחנכים, הילד אשר אנוכי נטלתיו בזרועותיי, אשר אני השקיתי וחלב, אשר אליי היה מודבק ברגע היותר גמור של קיומי החולף, אשר על כפיי יישן שנת ילדים מתוקה, הוא יגדל. כה אמר אליי, בגן שדה האביב, בטרם תשקע החמה, אברהם המסדר, המגיע, הנושא, האב. והחמה שקעה, נשקעה בשמנונית אדמדמה ושקעה. האילנות הנמוכים שתקו, סגר השומר את הגן. סוף המגילה האחרונה וסוף הסיפור, מגילות חתוכות, מאת יוסף חיים ברנר.